ולחייג, לחייג, 4444. בואו נסביר לכם עוד פעם מה צריך לעשות. זה מאוד מאוד פשוט. יש לכם פה 16 משבצות. אתם צריכים למצוא לי משבצת ועוד משבצת. שתי משבצות שיוצאות דופן. בדרך כלל אני מבקשת משבצת אחת, היום אני השתגעתי. אני מבקשת מכם להסתכל טוב טוב ולמצוא שתי משבצות שהן יוצאות דופן. זה לא מאוד מסובך. חברים, אני חוזרת ואומרת, אני לא מחפשת משבצת אחת, אני לא מחפשת פה דוב נמלים אחד שיוצא דופן. אני מחפשת שניים, אוקיי? אין, אני מקבלת פה ריקושטים שזה דוב רגיל, אז אני הולכת להיות חסרת עמוד שדרה ולהגיד לכם, חבר'ה, יש פה דובים רגילים, שרק מחפשים שתתקשרו ותגידו איזה שני דובים רגילים יוצא דופן. אז אני מקווה שיובל העורך שלי מבסוט, כי זהו, עכשיו אמרתי דובים רגילים. אתם צריכים להתרכז, 16 דובים, אתם צריכים למצוא שניים שהם שונים. יש לנו מספר מוביל והוא 45-60-81. 45-81, אם המספר שלכם מסתיים בספרות האלו, קדימה, קדימה, להמשיך להיות הכי מהירים. אתם כבר כמה דקות המספר המוביל. בואו נראה איך אפשר להגביר פה את הקצב, אולי לבקש עוד כסף. זה בכל זאת שני הבדלים. יובל, בוא תעשה לנו פה איזה טובת שישי. תודה רבה לך. 800 שקלים. שימו לב, כל הבדל 400 שקלים. אבל אני מחייבת אתכם להתקשר ולתת לי שתי תמונות שונות. בסדר? יש לנו את זה? יש לנו את זה. אז קדימה, אתם צריכים לעבור משבצת. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 16. לא להתעצל, להסתכל טוב טוב על התמונות. איזה שתי תמונות יוצאות דופן. זה קצת מסובך, אני אתן לכם כמה שניות של שקט. קחו, בבקשה, 800 שקלים יכולים להיות שלכם. בואו נראה אם אני מוצאת את זה יחד איתכם. ממשבצת אחת למשבצת 16. אתם צריכים למצוא שני דובים שונים. אני הולך לעשות את זה. 800 שקלים. שימו לב, יש לכם פה שתי משבצות שהן שונות משאר המשבצות, אבל בכל משבצת יש הבדל שונה. זאת אומרת, אין פה שתי משבצות שהן שונות ויש את אותו הבדל. אתם צריכים להסתכל טוב טוב ולמצוא לי שני דובים עם הבדלים שונים. זה מאוד מאוד פשוט. חברים, זה הזמן להתרכז. בואו נסתכל טוב טוב. אני יודעת שהמוח שלנו מורגל לחפש את אותו הבדל, אבל זה לא אותו הבדל. יש שני דובים שונים, שתי משבצות עם הבדלים שונים. אתם צריכים למצוא לי שתי משבצות עם דובים יוצאי דופן. בדרך כלל אני מבקשת משבצת אחת, היום ביקשתי שתי משבצות. בואו נראה מי הולך לעלות על זה. חברים, אני חוזרת ואומרת גם לכל אלה שמצטרפים אלינו, אני מחפשת שתי משבצות יוצאות דופן, שני דובים שהם שונים משאר הדובים, ולכל דובי יש שוני, יש הבדל אחר. אני מקווה שזה מספיק ברור לכם שם בבית, תתרכזו, תסתכלו טוב טוב, 800 שקלים יכולים להיות שלכם. בואו נעבור יחד פרט פרט, בואו נראה מה שונה בין הדובים, מה שונה גם בין שני הדובים שמצאנו, השונים, מכל משפחתם. בואו נסתכל טוב טוב. מי יודע איזה משבצות אלו? אני כבר אומרת לכם שהדובים ששונים שניהם, שונים גם אחד מהשני. האם אתם מוצאים את זה? זה הזמן להתקשר. נסתכל טוב טוב ביחד, תראו איך אני איתכם, אין, אני פשוט כזו משפחתית, יחד איתכם, מסתכלת על 16 משבצות ומחפשת שתי משבצות שונות, שני דובים שהם שונים משאר הדובים, והם גם שונים בינם לבין עצמם. בואו נסתכל, זה לא אותו הבדל בשתי המשבצות השונות. בואו נראה, זה קטן עליכם, חברים.
800 שקלים יכולים להיות שלכם. שימו לב, משבצת אחת אני מצאתי עם הבדל אחד. בואו נראה. איפה המשבצת השנייה עם הבדל אחר? אני חוזר ואומרת, זה לא אותו הבדל. בואו נראה. הבדל אחד באמת נראה לעין ישר, זה קופץ לנו לעיניים. בואו נראה את ההבדל השני. בואו נראה. לבקש, להתרכז ולמצוא תמונה יוצאת דופן. תסתכלו טוב טוב, זה הזמן להתרכז. אני בדרך כלל מבקשת משבצת אחת יוצאת דופן, היום אני מבקשת שתי משבצות יוצאות דופן, והן גם שונות בינן לבין עצמן. אז תסתכלו בכל הפרטים, אין יותר מדי פרטים, אתם צריכים פשוט להתרכז, להתקרב למסך, על הרגליים, על הראש, אולי בגוף. זהו, עברנו על כל החיה, חבר'ה. 800 שקלים יכולים להיות שלכם, לא תתאמצו? בואו נראה. הפעם אני בחרתי בשחור לבן כדי שזה יהיה יותר ממוקד. אתם תסתכלו טוב טוב, אין פה יותר מדי צבעים. יש בסך הכל חיה דוב, שיש כאן במשפחת הדובים שני דובים שונים. בואו נסתכל ביחד טוב טוב. ‫800 שקלים, אתם בטח מצאתם ‫הבדל אחד, אבל זה שמצאתם אותו, ‫זה לא אומר שאתם צריכים לחפש ‫את אותה משבצת עם אותו הבדל. ‫לא, ההבדל השני שאני מחפשת ‫הוא הבדל שונה לחלוטין, ‫הוא דוב אחר לגמרי. ‫אז בואו נסתכל. ‫טוב, טוב, חבר'ה, זה הזמן לקצת קצב. ‫באמת, 013-444-444-444-444-444. ‫זה הזמן להתקשר. ‫800 שקלים יכולים להיות שלכם, ‫אני מחפשת שתי משבצות ‫שהן שונות משאר המשבצות ‫ושונות גם אחת מהשנייה. ‫האם אתם יודעים את זה? ‫זה קצת מסובך, ‫זה לא עכשיו יותר מדי קשה. ‫אני אומרת לכם, ‫אם אני הייתי עכשיו בבית, ‫אני הייתי מחייגת, ‫אז זה היה לוקח לי קצת זמן לחייג, ‫אבל זה היה שווה. 800 שקלים. יש לנו מספר מוביל, והוא 41-34. האם הוא עלה על שני ההבדלים, והוא יעלה גם אליי לאולפן? אולי, ואולי גם לא. אני מחכה לכם כאן, תראו איזה יופי, יום שישי היום. חבר'ה, קצת אנרגיות. מה קרה? אנחנו בסופש. זה הזמן ליהנות מהסופש, להתחיל לשחק, להתחיל להתרכז, ולזכות סתם ככה בכסף. בדרך כלל אתם לא עובדים בשעות האלה, עכשיו אתם יכולים לקבל סתם תוספת קטנה למשכורת. לא תעשו את זה? בטח שתעשו את זה. בואו נסתכל. טוב, טוב, אני חוזרת ואומרת, יש לנו משחק עם 16 משבצות. אתם צריכים למצוא את המספר של המשבצת, שהיא בעצם יוצאת דופן. יש לנו פה שתי משבצות. אתם צריכים להסתכל טוב, טוב, איזה שתי משבצות. בדרך כלל אנחנו מבקשים משבצת, עכשיו שתיים. שימו לב, אני אסביר לכם עוד דבר. אתם מתקשרים למספר הטלפון שלנו שמופיע ממש כאן. תגיעו למערכת טלפונית, ישאלו אתכם שאלות ידע, והמהיר מביניכם הוא זה שיעלה לשידור. המהיר מביניכם הוא זה שיראה את המספר שלו כאן, זה המספר המוביל. בטור הימני אתם רואים מספר, נכון לעכשיו יש המספר? זה המספר של אותו מתמודד שענה הכי מהר, והוא כרגע פשוט משהו. אני גאה בו, הוא הכי מהיר מבין כל המתמודדים. הוא כנראה יודע איזה שני הבדלים יש בכל המשבצות. הוא מצא כנראה שתי משבצות שונות משאר המשבצות. הוא מצא שני דובים ששונים משאר המשפחה, וגם ביניהם יש הבדל. אני לא מחפשת הבדל אחד, חברים, אני מחפשת שני הבדלים. איזה שינוי היסטרי יש לנו פה היום. אני לא מחפשת משבצת אחת, אני מחפשת שתי משבצות. אתם יודעים את זה. אני מאמינה בכם, ואם אני מאמינה בכם, תאמינו בעצמכם. 800 שקלים יכולים להיות שלכם. בטוח יש לכם שטר של 200 בארנק. ביחד יש לכם 1,000. חבר'ה, תחשבו. איזה כיף. אני רוצה שתי משבצות יוצאות דופן. שני דובים. אתם יודעים את זה. אני רוצה פה תשובה מלאה. משבצת אחת לא תתקבל. 800 שקלים יכולים להיות שלכם. זה הזמן. לאסוף את כל המשפחה, לאסוף את החברים, להתרכז, להתקרב למסך. להסתכל עליי, כי בכל זאת השקעתי פה היום, וגם אחרי זה להסתכל על הדובים. חבר'ה,
להסתכל. אתם צריכים להסתכל טוב טוב. בואו נפתח איזה שעון, בואו נכניס פה אווירה. בואו נראה האם עולה מתמודד בקרוב או לא. אופה, יש לנו פה דקה. חברים, דקה למתמודד שייתן לי תשובה שבנויה משני חלקים, שבנויה בעצם משתי משבצות יוצאות דופן. אנחנו נסתכל. אני מסיימת את המשחק הזה עוד פחות מדקה, ואני רוצה פה תשובה נכונה. זה הצ'אנס האחרון שלכם להתקשר. הזדמנות האחרונה, אני מחכה לכם כאן, יחד עם 800 שקלים. אני רוצה לשחרר אליכם את המזומנים, בן אדם לארג'. אני אומרת לכם, אבא שלי תמיד אמר לי, דניאל, באמת תני, אתי בן אדם שנותן, ואני עושה את זה. אני עושה את זה ב-12:30 כל לילה. אז אתם יכולים עכשיו לקבל 800 שקלים, אם רק תגידו לי על איזה שתי משבצות מדובר. יש לנו פחות מ-25 שניות. איזו התרגשות. מתמודד נוסף הולך לעלות אליי למרפאה, יהיה לי נורא נחמד. בואו נראה מי זה יהיה. או מי זאת תהיה, או מי אלה יהיו. בואו נראה, יש לנו 10 שניות. אנחנו מתקרבים אל היעד. יש לנו פה אור בקצה המנהרה, יש לנו פה דוב בקצה המנהרה. בואו נראה האם מישהו יפתור את זה וייתן לי שתי משבצות, שתי תשובות, שני הבדלים, שני דובים, 800 שקלים. חברים, 0000, זה אומר שממש עכשיו אנחנו מתקשרים למתמודד הכי טוב במערכת הטלפונית שלנו. אז זה עוד קצת סבלנות. אם לי יש סבלנות, אז לכם לא. חבר'ה, אני מקווה שעברה לכם יופי של ארוחה. בואו נראה מי המתמודד הזה. הלו, שלום. שלום, שלום. שלום, שלום גם לך, עם מי אני מדברת? עם שיבלי פואד. עם? שיבלי פואד. פואד, שלום לך פואד, האם אתה יודע איזה, אילו תמונות יוצאות דופן? ברור, ברור, גם אותך אני רואה בטלוויזיה. אוי, אתה בסדר, קדימה, אתה משהו, בוא תגיד לי את מספר המשבצות. 5 ו-14. 5 ו-14. האם התשובות של פואד נכונות? לגמרי, פואד יעלוף. 800 שקלים שלך, אני מקווה שאתה ממש מאושר מהזכייה. בואו נראה מה המשחק הבא שלנו. להלילה, פואד ענה נכון, כל הכבוד לפואד. בואו נראה איזה משחק אנחנו אוי, שאני מקבלת פה הוראה להחזיר. אז חבר'ה, אני מקווה שנהניתם מלראות שנייה את המשחק, אני נהניתי. אז שבת שלום חברים, בואו נראה, הם בינתיים מכינים לנו את המשחק הבא. אני, הנה הוא מוכן, אני באתי להגיד לכם שאני רוצה לספר לכם סיפור קטן, אבל זהו, אי אפשר. בואו נראה, יש לנו פה היום משחק קצת יותר קשה מהמשחקים בדרך כלל. בואו נסביר לכם. חבר'ה, יש לנו על המסך כרגע את דניאל, המנחה, ו6 דגלים, אוקיי? יש לכם 6 דגלים, מתוך הדגלים יש חלק שהם נכונים, ויש חלק שעברו שינויים בגרפיקה. אני רוצה שאתם תעברו דגל-דגל מתוך 6 ותחפשו לי את אלה שהם נכונים, שהם כמו שהם, הם הדגלים המקוריים, בלי אף שינוי, אפילו לא אחד קטנטן. אז אני אחזור, שימו לב, יש לכם 6 דגלים במרכז המסך. חלקם עברו שינויים, אפילו שינויים מינורים, בגרפיקה. אני צריכה את מספר הדגלים הנכונים שהם מופיעים על המסך בצורה המקורית שלהם. אתם צריכים להסתכל טוב טוב, אני רוצה את מספר הדגלים. אם הדגל, אם דגל מספר 1 הוא נכון, אז תגידו לי 1. אם דגל מספר 2, 3, 4, 5, 6 הוא נכון, תגידו לי את מספרי הדגלים. זה יכול להיות דגל 1 שאני מדברת עליו, זה יכול להיות 2, 3, 4, 5, 6. אתם צריכים להסתכל טוב טוב איזה דגלים הם נכונים והם הדגלים המקוריים. שלא עברו אפילו שינוי גרפיקה אחד קטן. אני אגיד לכם עוד דבר. יכול להיות שהשינוי הוא באמת מאוד מאוד מינורי, והוא מאוד מאוד קטן, ולא תשימו לב, בגלל זה אתם צריכים להתרכז, להסתכל טוב טוב, לפתוח עיניים ולפתוח אטלס מצידי. אתם צריכים להסתכל ולהתרכז, כי זה באמת טיפ טיפה קשה. גם כשאני הסתכלתי על זה בהתחלה, לקח לי קצת זמן, ואתם גם צריכים להתרכז. אני מחפשת פה תשובה נכונה. שימו לב שאנחנו משחקים עדיין על 800 שקלים. אני רוצה את מספרי הדגלים. לא אכפת לי איזה דגל של איזה מדינה, זה אתם צריכים לדעת בשביל עצמכם ויהיה לכם נחמד. אני רוצה את מספרי הדגלים שמופיעים כאן על המסך בצורה המקורית שלהם. וואו, זה היה מפתיע. הלו? הלו? מה התשובה? עם מי אני מדברת? הלו? שלום. עם טל. שלום. כן, טל, מהי התשובה הנכונה? טל? 2. טל, מה אתה אומר? 2? מספר 2. מספר 2.
מספר 2. טל אומר מספר 2. זה לא נכון. שימו לב, אני אהיה יותר חדה. תקשיבו טוב, יש לנו 6 דגלים. אני מחפשת את הדגלים המקוריים, הנכונים. אני רוצה שתסתכלו טוב טוב, אם אתם נותנים לי לצורך העניין דגל אחד ויש 4, זה לא מתקבל. אוקיי? יכול להיות שיש 5, יכול להיות שיש 3, יכול להיות שיש 2, יכול להיות שיש דגל אחד. אתם צריכים להסתכל טוב טוב, אבל אני חוזרת ואומרת שאם אתם נותנים לי לצורך העניין 2 דגלים ויש 4 דגלים נכונים, התשובה לא תתקבל, גם אם זה בחצייה נכון. אתם צריכים להתרכז טוב טוב, איזה דגלים נכונים. יש כאלה שהם לא נכונים כי אנחנו שיחקנו ושינינו בהם גרפיקה, אבל יש גם דגלים נכונים, ואני שואלת, מה הם? מה המספרים של אותם דגלים? 800 שקלים יכולים להיות שלכם, קצת ריכוז, אנחנו פה באווירת העולם. בואו נסתכל טוב טוב, אחרי שהסתכלנו, כמה שניות, אוקיי, בבקשה, ואני נאלצת להזיז את המשחק הצידה, כי אני יוצאת לפרסומות. חברים, אתם ממשיכים להתקשר, להגיד את מספר הדגלים הנכונים, המקוריים, אלה שמופיעים בדיוק כפי שהם, בלי שינויי גרפיקה. אני אחזור מיד אחרי הפרסומות עם המשחק שנקרא הנושא המתמיד, שזה בעצם משחק שמיועד למתמודד הכי טוב והכי מהיר במערכת הטלפונית שלנו. אני אשאל אותו 3 שאלות על סך 600 שקלים, מתנת. קשרי תעופה, לחזור הביתה עם חיוך. מעולה, מצוין. חברים, אני אחכה לכם כאן להמשיך להתקשר, לא להתעצל, לא להירדם, לא לזפזפ. מחכה לכם, שבת שלום. חזרתם אלינו למונטיים, איזה כיף. אני דניאלי ואני הבטחתי שאנחנו נחזור עם המשחק הנושא המתמיד. שזה משחק שמיועד למתמודד הכי מהיר במערכת הטלפונית שלנו. אני אשאל אותו, אופה, הלו. הלו. שלום, עם מי אני מדברת? עם חן. חן, אני הולכת לשאול אותך שאלה ראשונה על סך 100 שקלים, שנייה על סך 200, שלישית על סך 300. או שתצא עם 600 שקלים, או שתצא בלי כלום. לא נורא, אבל היה לנו נחמד, אז בוא נראה. האם אתה מוכן? כן. מעולה. האם הבן אדם שבתמונה מאמן כיום... היום את נבחרת ישראל בכדורגל, נכון או לא נכון? נכון. נכון. האם התשובה הזו נכונה? כן, התשובה הזו לא נכונה, אני מתנצלת. שיהיה לך לילה טוב, תמשיך לשחק איתנו, אתה היית הכי טוב, תמשיך, תמשיך ככה. אז אני הולכת עכשיו לחזור עם המשחק שאיתו הפסקנו, המאתגר והחדש. שימו לב, אני שאלתי מבין 6 הדגלים שמופיעים כאן על המסך, איזה דגלים נכונים ומקוריים? בחלקם, שימו לב, עשינו שינויים גרפיים, גם אם הם מינורים, גם אם הם קטנטנים, אתם צריכים להתרכז טוב טוב. יכול להיות שזה דגל אחד, יכול להיות שיש פה 2 דגלים נכונים, יכול להיות 3, יכול להיות 4, 5, 6. אתם צריכים להסתכל טוב טוב ולהגיד לי, דניאל, יש פה ככה וככה דגלים, והם נכונים, הם ממש כמו שהם מופיעים במקור, זה הדגלים הנכונים בלי אף שינוי גרפי אפילו אחד קטן. אז אתם צריכים להסתכל טוב טוב, יש לנו כאן 6 דגלים בסך הכל, תעברו דגל דגל, פיתחו את האטלס אם צריך, תיכנסו לאינטרנט, ידע כללי, אוהבי גיאוגרפיה, מה שבא לכם, תופס, אבל תתרכזו טוב טוב, כי באמת השינויים הם מאוד מאוד קטנים. איזה מספר, אני צריכה בעצם את מספרי הדגלים שהם הנכונים. אם זה מספר, דגל מספר 1, דגל מספר 2, 3, 4, 5, 6, יש לנו פה 6 דגלים ורק חלקם נכונים. יכול להיות שאני מדברת על דגל אחד שהוא נכון ומקורי, ויכול להיות שיש 2, 3, 4 או 5. אתם צריכים להסתכל טוב טוב, להתרכז. אתם יכולים לזכות ב-800 שקלים עבור אותם דגלים, אותם מספרי דגלים נכונים. האם אתם מבינים ומתרכזים עכשיו? אתם מסתכלים טוב טוב, תסתכלו בדגל מספר 1, האם הוא נכון? 2, 3, הלו! הלו! שלום! מה המצב? בסדר, מה איתך? סבבה. מעולה, עם מי אני מדברת? ספיין. עם? ספיין. אוקיי, נו, שיהיה. איזה מהדגלים נכונים? זה מספר 6. האם זה מספר 6? זה לא נכון!
נכון, זה לא נכון. נא. אתם צריכים להסתכל טוב טוב, לא להתייאש, להמשיך להתקשר. שאלת אותי מה המצב, התחלנו פה מערכת יחסים. תסתכל טוב טוב, אני חוזרת ומסבירה. שימו לב, יש לנו 6 דגלים במרכז המסך. אתם צריכים לעבור דגל דגל ולהגיד לי איזה דגלים נכונים ומדויקים באמת בפרטים הקטנים. אני מבקשת הנה, באמת שבאתי לבקש להעלות את הסכום. יש לנו כאן 1,000 שקלים, אוקיי? 1,000 שקלים שכרגע נתנו לנו, אנחנו פה לארג'ים שחבל על הזמן. אתם צריכים לעבור בכל 6 דגלים שמופיעים כאן, ולהסתכל איזה דגלים נכונים, ומופיעים בצורה המקורית שלהם, בדיוק איך שהם, בלי שינוי אחד קטן. תתרגשו טוב טוב, השינויים באמת מאוד מאוד קטנים. תסתכלו, תתקרבו למסך, זה הזמן לצאת מהשמיכה, מתחת למסגן, לקום מהספה, להתקרב למסך, ולהסתכל טוב טוב בכל הדגלים. הלו, האם יש לנו פה מתמודד שיודע? הלו? הלו, שלום. שלום, עם מי אני דברת? אחלם. שלום לך. האם את יודעת איזה מהדגלים נכונים? מספר 4. תקשיבו לי ותקשיבו לי טוב, חברים. זאת הייתה תשובה לא נכונה, אני חוזרת ומבקשת. יש לנו כאן 6 דגלים. אם לצורך העניין אתם נותנים...